ואנחנו מספרים לכם על אילון לוי. הוא דובר ממשלת ישראל בשפה האנגלית. הוא קיים מתחילת המלחמה לפחות 150 ראיונות ברשתות הזרות, אבל לשאלה של מגישת סקיי ניוז, קייברה ברלי, הוא לא ממש ציפה. בואו תראו. I was speaking to a hostage negotiator this morning. He made the comparison between the 50 hostages that Hamas has promised to release, as opposed to the 150 prisoners that are Palestinians that Israel has said that it will release. And he made the comparison between the numbers and the fact that does Israel not think that Palestinian lives are valued as highly as Israeli lives? That is an astonishing accusation. If we could release one prisoner for every one hostage, we would obviously do that. We are operating in horrific circumstances. We're not choosing to release these prisoners who have blood on their hands. We are talking about people who have been convicted of stabbing and shooting attacks. Notice the question of proportionality doesn't interest Palestinian supporters when they are able to get more of their prisoners out. But really, it is outrageous to suggest that the fact that we are willing to release prisoners who are convicted of terrorism offenses, more of them than we are getting our own innocent children back, somehow suggests that we don't care about Palestinian lives. Really, that's a disgusting accusation. אילון לוי, שלום לך. בוקר טוב. שמע, איפוק כזה לא ראיתי הרבה זמן. בהחלט רגע טלוויזיוני נדיר. במהלך המלחמה נשאלתי לא מעט שאלות מטופשות. נשאלתי פעם, כשהוצאנו את ה-CCTV של החטופים בתוך בית החולים שיפה, האם יש לנו הקלטות מהמצלמות של בית החולים של הטיפול הרפואי שהם קיבלו, אבל זה בהחלט שבר סי. כלומר, אתה אומר, לפעמים אתה מוכן לשאלות של מראיינים שמנסים להיות קצת שונים, קצת אחרים, להביא דברים, ואתה מבין שלפעמים הם רחוקים מהמציאות? לפעמים רחוקים מאוד מהמציאות. היה לי רעיון עם הטלוויזיה העירית לפני יומיים, שהם התעקשו שהחמאס מתעקש כבר 5 שבועות להחזיר לנו את החטופים, ושאנחנו הסכמנו למתווה רק תחת לחץ אמריקאי. לפעמים לצערי אני מתמודד עם רעיונות שנראה שהתפיסה של המראיינים למציאות תלושה ביותר, בוא נגיד. אז בוא תעשה לנו סדר בעניין הזה. כשאתה מתראיין לרשתות הזרות, המראיינים, למשל, מבריטניה או ממדינות אחרות, אתה מרגיש שהם מושפעים ממה? מכל מיני מסרים פרו-פלסטינים או ממה? קודם כל, התמונות שיוצאות מעזה הן קשות, וכמובן שזה מטה את הסיקור. אבל גם מגיעים עם תפיסת עולם מסוימת שישראל תמיד אשמה. ישראלים לא יכולים להיות קורבנות, הרי הפלסטינים הם החלשים, לכן הם חייבים להיות הקורבנות. ולנסות להעריך מחדש אחרי האירועים של השבעה באוקטובר, זה קשה, זה דיסוננס קוגניטיבי. ואנחנו מתמודדים עם זה, אנחנו נלחמים. אני חלק מצוות שאנחנו עושים פשוט סרט נע של רעיונות תקשורת בכל שעות היום והלילה. ואני מאמין שאנחנו באמת מתחילים, אנחנו, גם הצבא, משרד החוץ, כל הגורמים בישראל, תחת ההנצחה של מערך ההסברה, מצליחים להזיז, ואנשים מתחילים להבין מה עברנו, מה אנחנו עושים, ולמה אנחנו נמצאים במצב המחורבן הזה בכלל. איך אתה יודע את זה? איך אתה יודע שאתה מצליח להשפיע? תראה, אתה רואה את זה למשל מהסיקור התקשורתי סביב הנושא של שיפה. אנחנו חודש ימים מספרים לעולם שהחמאס החזיק מטה וחמל מתחת לבית החולים שיפה, וזלזלו בנו ולעגו בנו, ועכשיו אין ברירה, הם חייבים להציג את התיעוד שהצבא מציג של המנהרות מתחת לשיפה, כי האמת כבר כל כך חזקה, כל כך ברורה, שהם כבר לא יכולים להתכחש לזה. בוא נדבר שנייה אחת על הפולו-אפים. כשאתם גומרים כזה רעיון, שבו אתם בעצם מגינים עלינו במערכה הזאת, בעינינו היא לא פחות חשובה מהמערכה הצבאית. אתם מה, בודקים לראות איך אותה רשת שידור ממשיכה לשדר עכשיו, אחרי התגובות האלה? יש לכם מעקב אחרי הדברים האלה? כמובן, כמובן, יש לנו מעקב, אנחנו יודעים גם להשיג את כל השידורים שלהם בנושאים אחרים שקשורים לישראל, ואז אנחנו יודעים להגיד מה בדיוק הכתבים אומרים. אנחנו קובעים להם כמובן גם בטוויטר, יודעים מה ערוצי התקשורת רואים, וככה מנסים לכוונן גם את התשובות לתקשורת.
התקשורת המדויקת. מה שעובד למשל מול קהל באירלנד לא יעבוד מול קהל יותר ימני בארצות הברית, בפוקס למשל. אז חשוב מאוד כמובן לתרגט את המסרים. אנחנו יודעים שהאמת איתנו, הצדק עמנו, המוסר עמנו, הדין הבינלאומי בהחלט גם איתנו. ואנחנו צריכים לכוונן את המסרים האלה, לתרגט אותם לקהלים הנכונים. אילון, רציתי א' לומר לכם, ולכל מתי הסברה, ביקרתי אתכם שבוע שעבר, צריך להבין, יש פה מאמץ הסברה, אני חושב חריג לטובה, והוא גם עובד. ובאמת לחזק את ידכם, שם מושיק ואילנה וכל האנשים שפשוט הם הקימו אולפן, שתבינו, הם הקימו אולפן במתי הסברה ומתראיינים לרשתות תקשורת סביב השעון, ואני חושב שאנחנו הרבה מאוד פעמים, אנחנו לוקחים את ההסברה כסוג של שק חבטות, ותמיד שואלים, ומה עם ההסברה הישראלית, ומה עושים, ולמה עושים, ואיך לא עושים. אז קודם כל צריך להבין. צריך להסתכל גם על עצמנו. כל אחד מאיתנו, בטח בעידן הסלולרי, הוא סוג של מסביר. אני ראיתי את התשובה שלך מאתמול, ואני חושב שהמימיקה בתגובה שלך, ואולי לירז תתייחס לזה אחרי זה, היא דרך אגב מה שעשה את האירוע. יש פה איזשהו מבט. פתיחת עיניים. נכון, עכשיו, המבט הזה אותנטי, הוא מאוד לא בריטי, והתגובה שלך, שזה astonishing accusation, היא באנגלית בריטית. לא היית אומר את זה ברשת פוקס, והיא הבינה בדיוק למה אתה מתכוון, ואני חושב שאתם עושים עבודה מצוינת, גם מתי המתנדבים שיש לכם, צריך להגיד את זה, יש להם מעל 2,000 מתנדבים. לא, שלא יהיה להם לראש, כרגע, מספיק. לא, אבל, תראו, איך אומרים, שש אחרי המלחמה, ב-50 יום אין שש אחרי המלחמה, זה כבר התחיל אתמול. התחקיר והפקת הלקחים, אני חושב שאחד הדברים שאפשר להגיד, לטובה, שסוף סוף אנחנו כן רואים כיוון נכון בהסברה, מאמץ נכון בהסברה, ואנחנו רק יכולים לסייע לו. אז באמת, כל הכבוד. תודה רבה. שיהיה לכולנו בהצלחה. אוקיי. רק מילה אחת קטנה, אנחנו... זה גרר ממים, אתה יודע, הרעיון הזה. אני מכיר, את זה? כן. אפשר לראות כמה, כן. לשתף, הנה. כן, למשל, כשאני רוכשת במסיבה בקבוק, או כשיהיה סופגניות, תעלה 18 שקלים, כן. כן, המבט הזה ללא ספק עשה עבודה של 40 משפטים, נכון? תראה, ההיסטוריה היהודית מלמדת אותנו שישנו שתי ברירות, או לבכות או לצחוק. אז כל דבר קטן שאפשר לאחוז בו בתוך החושך והאפלה, קצת לצחוק. לגמרי, ואתה אומר, ואם זה עליי, תרגישו חופשי. לגמרי, לכו, רוץ על זה. שמע, אני חייב להגיד לך שכמרואיין אתה יודע להגיד משפטים קצרים ומדויקים, וזה תענוג. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. ותמשיך להילחם עבורנו, כי זה מה שנותן את הרוח הגבית להמשך הפעולה. עסק כמיטב יכולתי. זה, תודה רבה. אתה עושה את זה. תודה רבה לך. ולנקודה שלך, מידן, שהיא נקודה מצוינת על הפנים שלו, ואמרת שזה שווה 1,000 מילים, זה שווה הרבה יותר מזה. כי בסופו של דבר, הבעות הפנים שלנו מעבירות מסר מאוד ברור. עכשיו, אני הייתי מצפה מכל אחד אחר שהוא יעשה מסר של התגוננות, וזה לא היה שם, ולכן הוא פשוט היה מדהים. וזה שהוא לא רק לא התגונן, הוא הראה כעס. איך את בכלל מעזה? וזה לגמרי עשה את כל העבודה. צריך גם להגיד.